להכנת גלידה יש לי פה שמנת מתוקה, שוקולד חלב וחלב מרוכז, שאלה המצרכים להכנת גלידה. ודבר אחרון, את מכונת הגלידה עצמה, כאן זה של חברת אמקו, כבר חרשתי עליי, נראה קצת ישנה אבל עובדת מצוין. דבר ראשון, אני אמיס את השוקולד. עכשיו אם אני אשים אותו ישר בסיר על האש הוא יסרף, לכן צריך מלא ציר אחד עם מים, ובסיר השני אשים את השוקולד בתוך הסיר עם, מעל הסיר עם המים, כדי שהוא לא יסרף ולהתחמם בהדרגה. זה סיר שמילאתי בו קצת מים, זה השוקולד, אני עכשיו אשים אותו בסיר הרק ללא המים כמו שאתם רואים. עכשיו אם הוא לא מתיישב טוב אני פשוט קצת שובר אותו ודואג שהוא יהיה בקו אחד ישר לתוך הסיר. הנה פלטה, רואים הכל ישר. עכשיו את הסיר הזה עם השוקולד אני אשים אותו בתוך הסיר הגדול יותר עם המים פה, אתם רואים זה סיר המים, אני אדליק אותו, הנקתי אותו על גבוה אפשר, והנה אני אשים את הסיר עם השוקולד, אתם רואים? סיר בתוך סיר אני עושה, בתוך הסיר עם המים. עכשיו מה שיקרה, הסיר עם המים הוא ירתח ועד אני קצת אנמיך אותו, ובינתיים השוקולד בהדרגה ינמס, ולתוך השוקולד אני אשפוך את שני המצרכים האחרים, שהם החלב הכחוש והשמנת המתוקה. עברו כמה דקות שהשוקולד כבר נמס, אני בודק עם הקף שהכל נמס, אני מערבב, רואים שהכל נמס באמת. ולתערובת הזאת אני אוסיף את השמנת ואת החלב המוצק. לשמנת אני אתן קצת ערבוב ואני אפתח אותה. עכשיו חשוב מאוד לטעום קצת מהשמנת לפני שאתם מסיים בתמיסה, לראות שהיא לא מקולקלת, נמל לי קף ותואם בסדר, כי קרה לי בעבר ששמתי שמן בטעות מקולקלת בגלידה והייתי צריך לזרוק את הכל לפח אחרי כל ההכנה. ו-99% מהפעמים זה בסדר. ובזמן הייתה אשמתי שהשארתי אותה באוטו בשמש, זה התקלקלה לי. כפי שאתם שומעים המים רותחים, אז אני קצת הנמכתי את הגז. טוב, אצלי זה קרעים חשמליים, זה לא גז, זה חשמל, אבל בסדר, אתם מבינים את הכוונה. הנמכתי, אני שופך את השמנת לתוך התמיסה של השוקולד. לא משנה, אתם עושים כל היום את השמנת או כל היום את החלב המוצק, זה לא משנה. זה ממש מיד, הכל מתרבב ביחד, אני ממשיך לפחוש את זה. את השמנת עם השוקולד, עד שהכל יהיה נוזל. עוד שנייה אני אוסיף גם את החלב המוצק. גם מהחלב המוצק לוקח כף קטנה ותואם, לראות שזה לא מקולקל. כי כמו שאמרתי, יהרוס לכם את כל הגלידה אם זה מקולקל. טעם בסדר, זה לא מקולקל. כן, ואני שופך את הכל פנימה, את כל החלב המוצק. שופך הכל ומערב את הכל ביחד. צריך להקפיד שכל השוקולד ינמס, כי אז בגליד השוקולד יהיה לכם גושים של שוקולד. ולכן שאני מערבב, טוב, פעם אני לא מחזיק את המצלמה, שמתי טרייפוד, אז אני יכול עם יד אחת לתפוס את הידית וביד השנייה להערבב. את התמיסה, אתם רואים, מתחיל לקבל גוון כהה. הנה עכשיו זה מרגיש שכבר אין גושי שוקולד, שזה מספיק חם, ואני יכול כבר לשפוך את התמיסה על המכונת הגלידה. אז אני מחבא את גז דבר ראשון, ואני לוקח את הסיר החיצוני. אתם, זה הסיר שהיה בו את השוקולד, שהמיס את כל הדברים, וזה סיר פשוט עם מים שהשתמש בו פשוט לחמם את הסיר עם השוקולד. עכשיו אנחנו בשלב האחרון של להכניס את התמיסה למכונה. אני מסובב להוציא את המכסה העליון הפלסטיק ושואף את כל הפנים. אתם רואים שזה המיכל גלידה עם הרוטור. פה זה הרוטור שהוא בשביל מסתובב, ונשפוך את הגלידה פנימה. עכשיו אני לוקח את תמיסת הגלידה, קצת עירוב אחרון, ונשפוך את הכל פנימה. יש פה קצת
אם יש להם טיפונת כמה גושי שוקולד, לא, אז יצא כמו עוד שוקולד שהיא פה ושם. אבל הרוב אני כן נמאסתי. אוקיי. נמס. שם את הסיר בצד. עכשיו, אני רואה את המצב ותראו בדיוק מה אני עושה. אתם רואים, את זה היחידה, אני מכניס לתוך המכונת גלידה. מסובב שזה ייפול פנימה. ולוקח את המכסה העליון. שם פה. רגע. איזה נעילה, כן, אם אתה רואה מושך מה, זה כבר לא קורה כלום. ומה שנשאר זה להפעיל את המכונה. נחץ פה על פאוור. כן, נדלק. אתם רואים עכשיו, זה על 60 דקות, זה הבעיית מחדל. על ציור של הגלידה, זאת אומרת שזה גם מסתובב. אתם עושים במניו ולבטל את הציור של הגלידה, כמו ציור של פריזר, כמו במסגן, זה ישמור על זה קר, אבל זה לא יסתובב. זה הבעיית מחדל, אני לוחץ. ותראו פה שזה מסתובב. נוציא את המחסה רק שתראו. זה גם מקרר, זה גם מקרר וגם מסובב, כדי שתוך שעה ייווצר גלידה, ונחכה שעה ונראה מה קורה בסוף. Okay, עכשיו שהכל מוכן אני פותח את המכסה. אני יכול להוציא את זה או מפה, שולף, אתם רואים את המרקם של הגלידה, איך הכל מוכן, ואני נוגע בזה, זה הכל קשיח אבל רך. זה לא משפט. וזה... עכשיו רק נשאר להגיש את זה.